הפטרת השבוע של פרשת שופטים, הפטרה בישעיהו פרק נ"א נ"ב. אנוכי אנוכי ומנחמכם מעט ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר ינתן. ותשכח אדוני עושך נוטה שמיים ויוסד ארץ. ותפחד תמיד כל היום מפני חמת המציק. כאשר כונן להשחית ואיה חמת המציק. מהר צועה להיפתח. ולא ימות לשחת, ולא יחסר לחמו. ואנוכי אדוני אלוהיך רוגע הים ויהמו גליו אדוני צבאות שמו. ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך. לנטוע שמיים ולסעוד ארץ ולמור לציון עמי עתה. התעוררי התעוררי קום מירושלים אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו. את קובעת כוס התרעלה שתית מצית. אין מנהלה מכל בנים ילדה, ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה. שתיים אין הקורותייך, מי ינוד לך השוט והשבר והרעה והחרב מי הנחמך. רבותיי, הנביא ישעיהו בהפטרה הזו, זה בעצם הקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל ואומר להם, מי ינחם אתכם? כי הפטרה הקודמת אמרנו, ענייה סוערה לא נוחמה. הפטרה הקודמת של פרשת ראה אמר הנביא, עם ישראל היא ענייה, היא ענובה, היא לא מוכנה להתנחם. ענייה בתורה, ענייה במעשים, ענייה ביראה, ענייה בממון, ענייה בדעת, ענייה בתורה, ולא מוכנה להתנחם. בא הנביא ישעיהו בהפטרה הזו, אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי ומנחמכם, מעט ותראי, מאנוש ימות ומבן אדם חציר יינתן. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, עד עכשיו מי ניחם אתכם? היה נחמה על ידי בני אדם, אבל מעכשיו הנחמה היא על ידי. וכיוון שאנוכי אנוכי ומנחמכם, כיוון שאני הקדוש ברוך הוא מנחם אתכם, אז ודאי שאתם תקבלו את התנחומים. למה? כי כמה שעם ישראל בצער הבנים, כמה שהבן גלה מאביו והוא בצער, הצער של אביו הוא פי כמה וכמה מהצער של בנו. ולכן אין לך תנחומים כמו שאב יכול לנחם על בנו. האבא הוא יכול לנחם את בניו יותר מאשר מה שהבנים ינחמו את האב. אומר הקדוש ברוך הוא לכם, אנוכי אנוכי ומנחמכם, ודאי שעכשיו אתם תקבלו את התנחומים שלי. למה? כיוון שאני האב ואני יודע מה זה הצער של הגלות. כי הקדוש ברוך הוא בצער פי כמה וכמה מאיתנו מהחורבן. לכן עכשיו ודאי אם אני יבוא לנחם אתכם, אני בעצמי, ודאי שיהיה לכם תנחומים טובים. לכן אנוכי אנוכי ומנחמכם. עד עכשיו קיבלתם תנחומים מפני הנביאים, מפני המנהיגים, מפני חכמי ישראל, מפני החכמים, כל אחד ואחד. אבל מעכשיו אומר הנביא, הנחמה היא נחמה על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אנוכי אנוכי ומנחמכם. לכן זו ההפטרה הזו, הפטרה רביעית ושבעה דנחמתה, כנגד ארבע אותיות הוויה שהיום נשלמים בהפטרה הזו. מי את? בת הצדיקים, עם ישראל. מי את? ותראי מאנוש ימות. למה את מפחדת? מפחדת מאנשים? מפחדת מאומות העולם? הרי היום כאן, מחר בקבר, כמה אנשים ניסו להצליח ולא הצליחו להביס את עם ישראל בכל הדורות. אנחנו אותה כבשה בין 70 זאבים, ש-70 זאבים כבר, חלקם טרפו את הכבשה, חלקם אכלו את הכבשה, חלקם שרפו את הכבשה. כל ארבע מיטות בדין עשו בכבשה הזו, ואף על פי כן אותה כבשה נשארת, חיה וקיימת לעד. אז מי את ותראי? אומר הנביא, מה את נפחדת? מה את מפחדת? לכן מה אנחנו אומרים? שא פזורה ישראל. מה זה שא? אז רמזנו פעם, כיוון שהגמרא אומרת בפסחים דף פ"ח עמוד א', לא כאברהם שקראו הר, ולא כיצחק שקראו שדה, אלא כיעקב שקראו בית. לכן שא פזורה ישראל, שא ראשי תיבות, שדה הר. כשאברהם קראו הר ויצחק קראו שדה, אז הבית נחרב. לכן ממה התפזרו ישראל? בגלל השא, בגלל שאברהם קראו הר ויצחק קראו שדה. אתה קורא לבית המקדש פעילה של ההר? כל אחד בעבודה שלו. אברהם עבד את הקדוש ברוך הוא, אז הוא השיג לבחינה של הר.
אחרי שהוא פתח את הדרך, בא יצחק, השקיע עוד תפילה, תפילת מנחה, כבר זכה לבית המקדש מבחינת שדה, אבל עדיין זה לא השלמות, כי הר עדיין זה אפשר, כל אחד ואחד שרוצה יכול לבוא ולהיות שם. שדה זה גם מקום פרוץ, אמנם לא כמו הר, אבל מקום פרוץ. אבל בית זה כבר רשות היחיד, זה כבר מקום פרטי, זה בית המקדש השלישי. לכן אומר הנביא, מי את ותראי אם אנוש ימות? מה את מפחדת מהאדם שהולך סופו למות? היום כאן ומחר בבית העלמין? ומבין האדם חציר יינתן? שבעולם הזה האדם למה דומה? העולם, בעולם הזה האדם דומה לעשב. העשב הזה אחרי תקופה מה קורה לו? הוא מתייבש. אז אם כן, ממה אתה מפחד? עם ישראל, ממה אתם מפחדים? מרות העולם? אומר הנביא, אל תפחדי. ותשכח השם עושך, נוטה שמיים ויוסד ארץ. שכחת, אומר הנביא לעם ישראל. ותשכח השם עושך, שכחת את כל הניסים. עם ישראל, איזה ניסים הקדוש ברוך הוא גאל אותנו מיום בריאת העולם ועד היום? מאותו יום שנהיינו לעם הנבחר. אתה בחרתנו מכל העמים, היום הגדול והנורא. האם אנחנו בכלל יכולים לתאר איזה סיעתה דשמיא הקדוש ברוך הוא מנהיל אותנו כמרחמיו ינהגן? באיזה רחמים הקדוש ברוך הוא מנהיל אותנו? כמה אומות העולם רוצים לכלותנו? ולא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, לא אחד, אלא אלפים ורובבות באים ויושבים בבית הדין בהאג, או בכל מקום שהוא, או שם בארצות הברית, בכל מקום ומקום, באום, כולם נגד ישראל. כן, כולם לא נגד מדינה, נגד עם ישראל כולו, לא משנה יהודי איפה הוא נמצא. יהודי איפה שהוא נמצא, כבר הוא מהווה סיבת איום על אומות העולם. אומות העולם לא מבינים בכלל איך אנחנו שורדים. הם לא מבינים איך אנחנו שורדים. אבל רב סעדיה גאון כבר כתב, שכל מה שעם ישראל מחזיקים חזק בגלות, אך ורק בגלל שאנחנו חזקים בעסק התורה. כיוון שיש לנו את התרי"ג מצוות, כמו שאומר הזוהר, שהם נקראו תרי"ג עתין דאורייתא, תרי"ג עצות, 613 עצות, שכשאנחנו מחוברים, רמ"ח איברים שס"ה גידים שלנו מחוברים לתורה ולמצוות, אנחנו מבטלים את העמלק, מבטלים את היצר הרע, כמו שאומר תיקוני זוהר בתיקון כ"ב, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. כתוב בתיקוני זוהר, זה שמי לעולם, שמי כמה גימטריה? 350. תוסיף לזה יודקה של שם הוויה, ביחד יוצא לך שין סמך ה', זה כנגד שעשה מצוות לא תעשה. וזה זכרי לדור דור. אומר הזוהר, מה זה אם זה זכרי לדור דור? תוסיף לזכרי, תוסיף ובקה, תוסיף 11, יצא לך בדיוק 248 רמח. זה שמי לעולם וזה זכי לדור דור, אומר הזוהר הקדוש, מתי נזכה לשלמות האמיתית? כשימחה שמו של עמלק. לכן אומר מרן החידה, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. מה זה הוא? הרי אנחנו אומרים בתפילה כל יום, איבה השם למושב לא. מה זה איבה? מה זה איבה? כי אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של עמלק. ולכן שמו של הקדוש ברוך הוא, מהו היום? רק יודקה. הוווקה נעלם, הוווקה הוא נסתר. אין, אנחנו לא רואים אותו. הוווקה נמצא עכשיו בגלות. יודקה קיים, הוווקה הוא לא קיים. הוא קיים, רק אנחנו לא רואים אותו. אותו דבר הכיסא שלם, כי יד על כס יה מלחמה להשם בעמלק. יה, כי יד על כס יה, זה היודקה, זה הוווקה שחסר עם היודקה. ומה זה כס? מה חסר מכס? כיסא. מה חסר? איזה אות? א', א' חסר מהכס, זה הכיסא. הוווקה חסר מהיודקה, כי ים על כס יא מלחמה לשם בעמלק. אומר מרן החידה, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. מה חסר לשם, לשם ולכיסא? אותיות וווקה וא', שזה הוא. אומר הנביא ישעיהו, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. כשיתבטל שמו של עמלק ויהיה הכס, הכס יהיה כיסא, ויודקה יהיה כבר שם הוויה, יהיה השם הוויה בשלמות, אז יהיה תנחומים האמיתיים. לכן אומר הנביא, ותשכח השם עושך, השתבח שמו, כמה קדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות עושה איתנו כל רגע וכל שנייה. אז ממה אנחנו מפחדים? מאומות העולם? אין מה לפחד משום דבר. צריכים להיות חזקים באמונה והשם יתברך.
ותשכח השם עושיך, נוטה שמיים ויוסד ארץ. מי תיקן את השמיים? מי תיקן את הארץ? מי תיקן את כל העולם? כמה ימים, כמה נהרות, כמה הרים, כמה גבעות, כמה אנשים, כמה עשבים, כמה פירות, כמה צבעים, כמה מינים, כמה סוגים, כמה גוף האדם, מי תיקן את הכל? השתבח שמו, ולא כל הארץ כבודו. ותפחד כל היום מפני חמת המציק? אומר הנביא, אנחנו מפחדים ממה? ממות העולם שיבואו עלינו? מחמת המציק, מחמת כל אלה שרוצים, כל האויבים שרוצים לבוא ולעצר לנו? כאשר כונן להשחית, סך הכל, הם באים להפחיד אותנו, והיה חמת המציק עלי מחר. היו הרבה הרבה שרצו לעצר לעם ישראל, ונהרגו ומתו מן העולם, ואף אחד לא זוכר אותם, כל אותם, מי זוכר? מי בכלל? מהר צועה להיפתח, ולא ימות לשעת, ולא יחסר לחמו, ואנוכי השם אלוהיך הרוגע הים. מי גוער בים ובוקע את המים, הקדוש ברוך הוא, ויהמו גליו? איך גלי הים עצרים? תגיד לי, מי עוצר אותם? אדם יושב בחוף והוא לא מפחד שיבוא איזה גל של איזה 10-20 מטר יבוא ויוכל אותו וימשוך אותו לים? מי? טיפת חול? טיפת חול של הים, מי עוצרת בפני ים כזה גדול שני שליש מהעולם מים? אז אני אומר, מי עוצר בפני גלי הים? ויהמו גליו השם צבאות שמו נמצא, שהקדוש ברוך הוא מושל למעלה ולמטה, הוא מושל בכל ארבע רוחות השמיים. לכן אנחנו אומרים בקריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה אנחנו אומרים בשם אחד בדלת? אומרת הגמרא בברכות דף ג' עמוד ב', ובלבד שיעריך באחד, להעריך בדלת, שכל המעריך באחד, מעריכים לו ימיו ושנותיו. אומר הירושלמי, ולא סתם יהיו לו ימים ושנים, אלא מעריכים לו ימיו ושנותיו בטובה, לשון הירושלמי. יהיה לך חיים טובים? לא סתם יהיה לך 120 שנה, יהיה לך 120 שנה שהם טובים גם. אז יהיה לך ימים שמחים. יהיה לך ימים רגועים, יהיה לך ימים טובים. זה לא רק כמה זמן אתה חי, שזה לפני עצמו חשוב, אלא הזמן האיכות. לו אתה רואה היום ראש השנה, הנה עוד פעם ראש השנה מגיע. כאילו היה אתמול, כאילו אתמול היה פסח, כאילו אתמול היה כיפור, כאילו אתמול היה... הכל החיים רצים, רצים, רצים. שנהנה מכל רגע, שנשמח מכל שנייה, שיהיה איכות. אז מה אנחנו עושים בקריאת שמה? מעריכים ביחד, בדלת, דבר ראשון אתה מכוון, על מה מכוון שאתה מוכן לשרוף עצמך על קידוש השם, ארבע מיטות, בדין, סקילה, שרפה, ירק וחלת. דבר שני, בדלת אנחנו נוהגים להרים את הראש, שומר השולחן ערוך לכל ארבע סיבוב. עושים סיבוב בראש. אחד... למה אתה עושה ככה בקריאת שמה? לא כולם יודעים, אז עכשיו מי שלא יודע, מהיום יעשה כך. למה אתה צריך להוזיז את הראש לארבע רוחות השמיים? כי אנחנו מקבלים עלינו את עול מלכותו יתברך, שהוא מושל למעלה ולמטה בכל ארבע רוחות השמיים. וזה מה שאומר הנביא פה. ואנוכי השם אלוהיך, רוגע הים, שהוא גוער בים, ויהמו גליו, אדוני צבאות שמו. עכשיו, נבין, למה הנביא פה בישעיהו, לא רק בנחמה הזו שלנו, אלא בכל הנחמות כולם בישעיהו, אנחנו רואים שכל הזמן הוא כופל על עצמו. וצריך להבין את זה, מה סוד הכפלות הזו? אנוכי אנוכי ומנחמכם. למה הכפלות הזאת, אנוכי אנוכי ומנחמכם? אלא, כותב הגאון הקדוש רבי עמנואל חייריקי השם יקום דמו, שהיה מגאוני הקבלה בישיבת המקובלים בבית אל, בזמן רבנו הרשש עליו השלום, תראו מה מרן החידה כתב עליו בשם הגדולים, איזה דברי שבח. הוא היה יליד איטליה, נולד בפיררה, ענק שבענקים, כמו שיש לנו הרמב״ם עליו השלום. לקח את כל תורה שבעל פה. כולם שואלים למה עושים סליחות ברמב״ם? כי הרמב״ם הוא קיפל את כל תורה שבעל פה. הרמב״ם עליו השלום לקח את כל התלמוד ממסכת ברכות עד מסרת עוקצין, ונתן לנו את זה עם כפית של דבש. תדע, אתה רוצה לדעת כל התורה כולה? תקרא רמב״ם. יד החזקה, כי יד מלכסייה, כיפה לך את כל התורה שבעל פה כשולחן ערוך. ככה היה רבותיי בתורת הסוד. עד ימיו של רבי עמנואל חייריקי, השם יקום דמו. רבי עמנואל חייריקי,
עד שהגיע לצפת. הוא נולד באיטליה, בפיררה, למד אצל גדולי עולם, הלך ללמוד תורה מפי הגאון רבי בנימין הכהן. שרבי בנימין הכהן, הוא למה הוא תלמידו של הרמז, ואת הרמז הוא תלמידו של רבי בנימין הלוי, גאוני עולם שחיו באיטליה, אחריו זה זמן, אחריו קצת זה זמן של הרמח"ל, גאוני עולם, קדושי עליון, איזה דור, איזה דור היה באותו הזמן. והנה אותו הקדוש הזה, רבי עמנואל חייריקי, עליו השלום, בא לקח את כל כתבי רבנו הארי, מה שנגלה עד ימיו, ועשה מזה הלכה למעשה, סידר את זה עם פרקים והלכות, והוא הספר המפורסם ביותר, ספר משנת חסידים. משנת חסידים זה שני חלקים שכתב אותם רבי עמנואל חייריקי, השם יקום דמו, עליו השלום. והוא כל ימיו נחשפה וקלטה נפשו לעלות לארץ הקודש. כמו כל אבותינו, שרצו תמיד לחונן את עפרה של ארץ ישראל. כמו שהגמרא אומרת בסוף מסכת כתובות, שרבי אבא היה מגיע לעכו, כשיורד מהים, היה מנשק את העפר, את הרצפה. היום כשאתה עולה למטוס, כבר יש לך שרבול, אתה אפילו לא רואה את הארץ. אתה ישר, מהטרמינל ישר עולה לתוך המטוס. פעם לא היה ככה, לפני 10 שנים. היו ישר, זה יורדים ואז עולים דרך הכבש. לא היה פעם את כל השרבולים האלה שיש היום, טרמינל 1, טרמינל 3, פעם לא היה את הדברים האלה. בכל אופן, איך שיהיה, הוא רבי עמנואל חייריקי זכה ועלה לצפת והשתתח על קבר רבנו הארי ז"ל ובכה שמה געה בבכייה עצומה שהקדוש ברוך הוא זכה אותו שיפתח ליבו בתורת הסוד. ומאותו זמן זכה שהתגלו לו כל תורת הסוד. היה ענק שבענקים. לימים הייתה מגפה לו עליכם בצפת, הוא היה, והבת שלו נפטרה, השם ישמו, הוא ברח, הוא ואשתו ושני בניו ברחו בחזרה לאיטליה. בדרך היו בספינה, ולא עליכם, לא תקום פעמיים צרה, באו, נהיה שם חור בספינה, ורב החובל הכריז על שעת חירום, שאין לו מספיק, הוא לא יודע איך להינצל, הוא לא מוצא את החור, ואותו היום ראש השנה היה. רבי מנואל חייריקי היה בתוך הספינה, ולא מוצאים את החור, והספינה התחילה להתמלות מים. ישר רבי מנואל חייריקי לקח את השופר, תקעו בשופר, תקיעה, שברים, תרועה, ואיך שסיימו לעשות את התקיעות האלה, תשרת, תשת, תרת, ישר מצאו את החור וככה ניצלו. ראש השנה היה. אחר כך, עוד פעם אחת שהוא נסע, תפסו אותו ואת אשתו והילדים, תפסו אותם שודדים, זה היה מצוי בזמנם, שהיו תופסים שודדים ספינה ולוקחים אותם, מוכרים אותם לעבדים. ככה היה כבר בזמן הגאונים. הלוא איך הגיעו לטוניס וג'רבה וקירואן וכל גבס וכל המקומות האלה? כבר הריף כבר הזכיר את זה בתשובות שלו, הריף כבר הזכיר אותם. רבי אברהם קבסי, זה היה, מה זה קבסי? הכוונה מגבס, שהיה שמה ענקי העולם עד היום. מי קבור שם? רבנו חננאל, שאנחנו קוראים אותו על הדף בגמרא. רבנו חננאל מהגאונים, הוא היה שם. רבנו חננאל ועוד כמה מן הגאונים שקבורים שם. למה? כי הם באה ספינה ותפסה אותם, שודדים ומכרו אותם, וככה התפרסם התורה. ורב חידה כותב שכל זה עשה הקדוש ברוך הוא, למה? בשביל לפרסם את התורה בכל קצוות הארץ. ולעתיד לבוא, מה אנחנו קוראים בהפטרה? מה נרוע להרים רגלי מבשר, משמיע השלום וכו'. מאיפה מהכל יבוא? כל עם, כל עם ישראל, מכל וקבצנו יחד, מארבעה כנפות הארץ לארצנו. התקבץ כל העולם כולו. בקיצור, וככה היה עם עליו השלום רבי מנואל חייריקי, שהיה ענק שבענקים, כתב ספרים רבים, אחד מהמפורסם שביניהם, יש לו ספר על התהילים, מפורסם של מחזה ציון, מפורסם שביניהם, זה הספר שלו על 6 סדרי משנה. כמה אדם צריך לרגוד במשניות. אז הוא, בהתחלה כתב וקרא לספר שלו דקדוקי עניות. כאילו, אני עני, מה אני יש לי להגיד, למכור? אחר כך, כשהוא עלה לארץ, הוא שינה את השם של זה, במקום דקדוקי עניות, קרא לזה הון עשיר. אמר למה? הסימן של הספר זה ברכה לספר. אם אתה קורא לספר דקדוקי עניות, זה לא כבוד. ההון עשיר, תראה כמה ילמדו בספר שלך עכשיו. ככה הוא זכה, עליו השלום. תראה כמה אנשים כל הזמן שואלים אותי איך לקרוא למקומות של עסקים. אחד פותח עסק, איך לקרוא לזה?
תמיד כדאי, כל העסק שאדם קורא, כל דבר, תמיד לקחת איזה משהו שיש בו ברכה. לא איזה משהו נסתר, לא איזה משהו כזה שלא, אף הפוך, קח איזה פסוק, קח איזה משהו שיש לו משמעות של ברכה. וזה, כך תיקח. היום אבל יש מקומות, אתה צריך לשלם להם על השם. בכל אופן, הוא היה, הרב רבי מנואל חייריקי, הוא היה אחד מהלוחמים לגבי הנחת תפילין בחול המועד. שהוא הוכיח בתשובה ארוכה בצורה מופתית שבין בחול המועד, שבין לפי הפשט, בין על פי הקבלה, לא מניחים תפילין בחול המועד כמו דעת הזוהר. למה יש גאוני עולם בדורו שהם סברו שכן להניח תפילין בחול המועד. אבל אנחנו פוסקים שלא, הוא היה אחד מהלוחמים כך. עכשיו הוא היה, אחר כך שהוא חזר מאיטליה לארץ, לקחו אותו והוא הוציא כמה ספרים והיה לו חובות, וגם הוא רצה לשלם על ה... רצו לעשות, בגלל שהוא היה תלמיד חכם, אז רצו לשלוח אותו מארץ ישראל, חכמי ישראל, לשלוח אותו להיות שחדר. ככה היה בטבריה, ככה היה בצפת, ככה היה בחברון, ככה היה בירושלים. מה זה שדר? ראשי תיבות, שלוחה ברבנן. היו שולחים תלמיד חכם לחוץ לארץ, שנה, שנתיים, אוסף כסף, נותן דרשות למדורה, אוסף ערימות וחוזר לארץ ומביא את זה לתלמידי חכמים של ארץ ישראל. ככה היה. והוא שלחו אותו, אחרי שהוא היה באיטליה, כשהוא יצא מעיר מודינה, מזה באיטליה, כשהוא יצא משם, לא עליכם, תפסו אותו שודדים, והרגו אותו, רצחו אותו בדם קר, שבעה ימים הוא היה, גופה שלו, חוץ מפותחי מוטלת על שפת הנהר, וכשבאו ומצאו אותו, היה כאילו הרגע הוא נפטר. ממש נשאר חי, לא נגעו בו, לא, כוונה נשאר שלם, לא הסריח, לא שום דבר. אחר כך פתחו את התרמיל שלו, מצאו את הסידור. פותחים את הסידור, מה רואים שם? מכתב ידו. אומר, זה חלמתי. כך הוא מספר על עצמו. הוא אומר שהוא חלם חלום, שהוא בא בשמיים, ומראים לו כל מיני דברים, ואז הוא שואל, מאיזה נשמה הוא? הוא הסתפק, האם הוא מנשמת רבי שמעון, או מאבא שלו רבי יוחאי? הוא אומר, עד שבאו ואמרו לו בשמיים, אתה רבי יהודה בן בבא שנהרג על הקידוש השם. ואז הוא הבין שהוא עתיד להרג על קידוש השם, הוא לא גילה את זה. מי? כן. הוא אמר שגילו לו בשמיים רבי מנואל חייריקי, הוא אמר, זה יש מזה בכתב יד. שרבי מנואל חייריקי כותב שאמרו לו בשמיים שהוא נשמת רבי יהודה בן בבא, והוא נהרג על קידוש השם. למה אני מספר את כל זה? קודם כל שאנשים ידעו מהם החכמים שלנו, אבל לא זו בלבד, תמיד שאתה מזכיר חכם או אדם שנהרג על קידוש השם, אל תגיד זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה אומרים על מי שנפטר רגיל. מי שנהרג על קידוש השם, תאמר השם מקום דמו. תמיד אני אומר את זה, אמרתי את זה כמה מקומות כבר הרבה פעמים בכל מיני הזכרות של הלוחמים וכמה מקומות. השם מקום דמו, אל תגיד זיכרונו לברכה, לא, כלום. השם מקום דמו, בפרט ענק שבענקים כמוהו, רבי מנואל חייריקי. אז למה הוא אומר פה פירוש עצום, ממש איזה נחומים. הנביא בא לנחם את עם ישראל. אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם, אומר רבי מנואל חייריקי עליו השלום בספרו חושב מחשבות. אומר, למה אנוכי, אנוכי? אלא אנוכי אחד, זה חוזר על שני, יש פה אנוכי, אנוכי, אנוכי זה רומז על אנוכי השם אלוהיך. הלא, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בעשרת הדיברות, איך התחילו עשרת הדיברות? באות א', בראשית ברא אלוהים התחילה התורה. אבל אמרה אות א', מה יהיה איתי? אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אותך. איפה הוא חיכה? לאנוכי השם אלוהיך. כשהתחילו עשרת הדיברות ואמרו אנוכי השם אלוהיך, זה היה פיצוי לאות א'. כמה פעמים עם ישראל קיבל את התורה? פעמיים. פעם אחת קיבלנו את התורה בכפייה. פעם אחת קיבלנו את התורה מתוך אהבה. כשעם ישראל היו במתן תורה בהר סיני במדבר, אחרי שיצאנו ממצרים, מה עשה הקדוש ברוך הוא? כפה עליהם הר כגיגית, לקח את ההר, הרים אותו, ועשה אותו כמו זה כערה. אומר להם, אם אתם מקבלים את התורה, אם לאו, שם, שם תהיה קבורתכם. כך אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף פחת עמוד א'. אומרת הגמרא, אמר רבא, עד שבאו בימי אחשוורוש, בא המן הרשע וגזר את הגזרות הנוראיות, עד כדי כך שהגמרא אומרת מסכת מגילה בדף י"ד עמוד א', גדולה עשרת הטבעת יותר מ-48 נביאים שעמדו לישראל. למה? שבעשרת הטבעת
שבא חשברוש והסיר אותה ונתן אותה לאמן, מה הוא אמר? אני עכשיו אכתוב חס ושלום להשמיד, להרוג ולבד את כל היהודים, ולמה זה כן תביא לשם ביום אחד? כל המשרד חזרו בתשובה. תראה מה שאנשים יבואו ויאימו ויעשו והכל. השם ישמור, השם יציל, פיגוע אחד מרעיד את כל המדינה. לא פיגוע, חס ושלום באוטובוס או משהו. מה זה פיגוע? סכין אחד, משהו, אפילו לא היה הריגה. לא, היינו בירושלים, עכשיו, בבין הזמנים, חופש. מתים חופשי, היינו בבין הזמנים בירושלים. אתה יודע מה בדיוק היה שם ליד ברכבת שם, פתאום כולם, אתה רואה, אנשים בוכים, בוכים. ואיפה כולם בוכים, מה קרה? היה איזה חשוד משהו. חשוד! אתה מבין, כל המדינה, פתאום מאות אנשים בהיסטריה. מה קרה? גדולה שרת הטבעת, יותר מ-48 נביאים שעמדו לישראל. יבוא הנביא, יוכיח את עם ישראל. לא הנביא, אלא 48 נביאים. היו אלפי נביאים, אבל 48 נביאים שהנבואה שלהם נשארה קיימת, לא רק לאותו דור, אלא לכל הדורות כולם. ואם יוכיחו את עם ישראל ויגידו להם, תשמעו, כדאי לכם לחזור בתשובה למה, אם לא, השם ישמור, אני רואה עליך, תשמע, אוי ואבוי לך, לא כדאי. לא מעניין אותי. ואני ממשיך לחלל שבת. בא הרב אומר לו, תשמע, לא כדאי לך. אתה רוצה ברכה בפרנסה, תשמור שבת. אתה רוצה לא ללכות בבריאות, תשמור את השבת. זה לא אני אומר לך, התורה אומרת לך. שום דבר. אבל השם ישמור, פתאום הוא נסע באופנוע. ופתאום בא איזה מישהו והעיף אותו איזה כ-20 מטר, השם ישמור. או השם ישמור, השם יציל. פתאום הבן שלו לא מרגיש טוב. לא יודע, לא יבוא ולא יהיה. שיהיה רק טוב לנו ולכל עם ישראל. אבל פתאום מתחיל לדגדג לו, קורה לו משהו לא בסדר. הוא אומר, וואלה, יש אלוקים, בוא נחזור בתשובה, בוא נתעורר. למה להגיע לכאלה מצבים? אבל ככה, ככה יצא לרע, מה נעשה? אומרת הגמרא, זה היה שני זמנים שעם ישראל קיבלו את התורה. בפעם הראשונה קיבלנו את התורה בהר סיני, אבל קיבלנו אותה בכפייה. אבל כשעם ישראל ראו את הצרה שהמן רוצה להרוג את כל העולם, את כל עם ישראל ביום אחד, ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא הציל אותנו, בניסי ניסים, כל הסיפור של מגילת אסתר, שאנחנו קוראים אותה בפורים, שכמה שנגלה בה, עדיין היא נסתרת. כמה שתחדש בה, עדיין היא עמוקה. לכן שם הוויה לא נזכר שם. ושמי השם, לא נודעתי להם. לכן מגילת אסתר, ששם מסופר כל הניסים הנפלאות האלה, אומרת הגמרא, עם ישראל קיבלו את התורה בימי אחשוורוש, מאהבה, אומר רש"י, מאהבת הנס. בורא העולם נתן לי חיבוק בפורים, אני מוכן לקבל את הכל בשמחה. אומר מרן, אומר רבי עמנואל חייריקי עליו השלום, לכן למה אמרנו פעמיים אנוכי אנוכי ומנחמכם? אומר רבי עמנואל חייריקי, אנוכי הראשון כנגד זה שקיבלנו את התורה בהר סיני, ואנוכי השני, אנוכי השם אלוהיך, זה כנגד זה שקיבלנו את התורה בימי המן. ולכן אומר הנביא, אנוכי אנוכי, אחד בימי מתן תורה, אחד בימי המן, הוא, מה זה הוא ראשי תיבות? אנוכי אנוכי, הוא מנחם לכם, מה זה הוא? ראשי תיבות, המן, אסתר ומרדכי. וזה מסתדר יפה עם מה שהזכרנו מקודם, שמרן החידה אומר שמה חסר לכיסא? אותיות ו' ה' וא', שזה אותיות הוא. יבא השם ושמנו לכם, אומר הנביא, אני מנחמכם. למה? כי עם ישראל חוזרים בתשובה. מתי אנחנו חוזרים בתשובה? ב-40 יום של אלול ותשרי. אנוכי אנוכי ומנחמכם, מי את ותראי? מי ראשי תיבות? מ' יום, 40 יום. את ראשי תיבות, אלול תשרי. שב-40 יום האלה, מחודש אלול ועד יום הכיפורים, שזה היה כנגד 40 שאה של מקווה שמתאר את עם ישראל, רחץ ותאר ואל תאחר, כשאנחנו מתרחצים בימים האלה וחוזרים בתשובה, בימים האלה אנחנו מכינים את עצמנו לקדוש ברוך הוא. מי זה הבינה? אנחנו חוזרים בתשובה. ולכן מעט ותראי מאנוש ימות ומבין אדם חציר יינתן. אתם שחזרתם בימי המן, כמו הזמן ההוא שמה פחדנו מאנוש ימות, פחדנו מהמן שלא יבוא להרוג אותנו, ומבין אדם חציר, בסוף מה נהיה איתו? מאותו הרשע הזה אדם, או הוא המן הרשע, בקום עלינו אדם, דורשת הגמרא, מי זה בקום עלינו אדם? זה המן. בא, כך הגמרא דורשת במגילת דף י"א, בא אותו המן הרשע והקדוש ברוך הוא בסוף תלה אותו על עץ גבוה, ובסוף הוא נהיה מאכל למי?
לעוף השמיים. אז כמו החציר, כמו החציר שזה לעופות ולבהמות, אותו דבר גם כן, המן גם כן נהפך להיות ממנו. אז אלה שאתם יראתם ממנו המן, בסוף מה הוא נהפך להיות? כמו חציר לבהמה, אז מה אתם מפחדים? תתחזקו באמונה, אבל הכל במה תלוי? אומר רבי ימנו לחייריקים, ב-40 ימים האלה של חודש אלול עד יום הכיפורים, וזה הרמז שאנחנו מפטירים את ההפטרה הזאת. אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם, מעט ותראי, מעט, 40 יום שבאלול ותשרה, זה הזמן שמוכשר לתשובה. נו, בשם יאמר האדם, אני ראוי לתשובה. אני ראוי לתשובה, אתמול נתתי שיעור, באיזה מקום פה באיזה... הגעתי לשם, זה בית העסק, נתתי שם שיעור. בא אליי אחרי השיעור אדם, הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה אם אפשר. אתה לא בחר, הוא אומר לי, תשמע, אני חייב לומר לך. אני בצער, אני עצוב, הלכתי לאיזו אישה, שואלת בקפה, אמרה לי, אין לי סיכוי, אין לי שום דבר. היא לא, למה? קודם כל, מה היא אמרה לך? אז הוא התחיל להגיד מה היא אמרה לו. הוא באמת עשה דברים לא טובים, שם ישמור. הוא אומר, אמרה לו, אין לך סיכוי, אתה כל החיים שלך נהרסו. אמרתי לו, קודם כל, אתה יהודי, וכאן זה עצם זה שאתה יהודי. אנחנו מברכים כל בוקר, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם שלו, עשה לי גוי. אם אתה מאמין בזה, אז אתה יהודי. אם אתה לא מאמין בזה, חס ושלום, בירכת ברכה לבטלה. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם שלו, עשה לי גוי. לא, אתה לא מברך ברוך שעשה לי יהודי. כבר הבא, שואל את זה. סימן מבר. אתה לא אומר ברוך שעשה לי ישראל, אלא מה אתה אומר? שלא עשה לי גוי. עצם זה שאתה לא נולדת לאמא גויה, אלא נולדת לאמא יהודיה, לא משנה מה עשית, לא משנה מה ירדת, לא משנה איפה נפלת, לא משנה באיזה בור, עברת על תרי"ג מצוות, אכלת ביום כיפור, עברת על נידה, אני לא יודע מה עברת. כל העוונות שבעולם. תשמע, אתה יהודי, אתה יהלום. אתה יהלום. אלא מה? היהלום הזה התלכלך בתוך הבור, כמו שהמדרש כותב על הפסוק, אל גינת אגוז ירדתי לראות בי בהנחל. אומר המדרש, עם ישראל נשאלו לאגוז, למה? האגוז, תראה איזה טעם עשו ממנו, עושים ממנו פקן. איזה טעם, פלא פלאות, מביא את זה לכבוד שבת קודש. תראה, אבל האגוז שהוא סגור בפנים, הוא קשה, קליפה קשה אגוז המלך. קח אותו, זרוק אותו לתוך הג'ורה. תוך הפח. מה קרה לאגוז בפנים? שום דבר. למה? יש לו קליפה קשה. תוציא אותו, שטפת את הקליפה, הוצאת את הפרי בפנים, הפרי שמור, הפרי נקי, הפרי מצוין. אומר המדרש, עם ישראל מלכלכים כל השנה כולה. אבל הם כמו אגוז, בחודש אלול, 40 יום חוזרים בתשובה, טובלים במקווה, מתי נבקע האגוז? ביום הכיפור. אז קודם כל אמרתי לו, תשמע, מה אתה בצער? אתה יהלום! קודם כל אתה יהלום, אתה מרגלית! לכן אתה צריך להיות בשמחה, שלא עשה לי גוי. עצם זה שאתה לא גוי! או, וגם הנחת תפילין בבוקר. או, איזה שריחה, איזה זכות. ככה קודם כל שימחתי אותו. אחר כך אמרתי לו, תשמע, בכלל אנחנו לא שואלים בקפה. אסור לשאול בקפה. זה אליו דאורייתא. אסור ללכת למקום הדברים האלה. יש לנו תורה, יש לנו תמים תהיה עם השם אלוהיך. ואחר כך גם עוד כמה דברים שאמרתי לו, איזה חיזוק, ברוך השם, השם זיקה אותי שהוא התחזק מזה, לקבל עכשיו את עודות, אמר, ממש היה שבור כולו, פתאום, שמע, אני מרגלית, אני שווה משהו, אני יכול לחזור בתשובה, אני מכיר, אמר אבי סיפר לי על איזה רב אחד, שבא אליו איזה תלמיד שעבר הרבה הרבה עבירות, כולם היו מיואשים ממנו, אותו הרב אמר, תביאו לי אותו, הביאו לי אותו, אמר לו, תשמע, כל העבירות שלך אני לוקח אותם, אבל בתנאי שמה עכשיו אתה חוזר בתשובה. אמר לו בסדר. תגיד, נו באמת, הוא לקח את העבירות שלו, מה זה מועיל? מה, לא היו דברים מהעולם. אלא מה? עצם זה שהוא אמר לו דף חדש, זה הכוח של בעל תשובה. שבעל תשובה שאומר, אני מוכן לפתוח דף חדש מהרגע, אני לא מסתכל על העבר. מהרגע אני פותח דף חדש, אני חוזר בתשובה שלמה. יש מעשה שהיה בזמן רבי לייב סארס. רבי לייב סארס עליו הרבה סיפורים, על הסיפור שקשור לנושא שלנו, של התשובה. הוא היה תלמידו של הבעל שם טוב והמגיד ממזריץ'. הוא היה ממש אדם מהצדיקים הנסתרים שהיו באותו הלום. אחד מהסיפורי מופת שמספרים עליו,
שפעם אחת הוא לקח את המקל נדודים שלו והלך מעיר לעיר, מעיר לעיר, ביער, הולך, מחזיר אנשים בתשובה, מלמד אותם תורה. והנה, יום אחד, ערב כיפור היה. הגיע לאיזה עיר, כפר נידח, יש שם סך הכל איתו ביחד, 8 יהודים. היו עוד 2 יהודים בעיר, שבדיוק בערב כיפור באה המשטרה, תפסה אותם על איזה עניין, איזה מס, שמה אותם שם במחבוש. עכשיו הם 8. חיכו, אולי יעבור איזה מישהו, באמת עבר עוד איזה יהודי לא אורח מהמקום, עוד אורח שהוא לא מקומי, ויחד היו 9. עכשיו הם רוצים להתחיל. קנידרה וסערה. רוצים לתפוס את הספר תורה ולהגיד קנידרה, להתעורר, לחזור בתשובה. אבל כשהם 10, שכינה לא שורה, אי אפשר להתפלל, אתה לא יכול להגיד קדיש, אתה לא יכול להגיד כלום. יהיה 9 כמו משה רבנו, גדולי העולם. לא יכולים, כמו שגמרא אומרת, שמשה ואהרון לא יכולים להיות עדים. למה? כי הם אחים, אז הם פסולים לדעת, זה משה, זה אהרון. התורה לא מחלקת. 9 צריך שיהיה 10 בשביל מניין. טוב. אומר להם רב לייב סרס, כבר מוכח, אולי אתם יודעים אם יש איזה יהודי? אין עוד יהודי בכל הכפר, אין, שום דבר. אולי יש איזה מישהו מומר? מישהו משומד שכבר, איך אומרים, חזר בשאלה, אני יודע מה. אין כזה דבר חזר בשאלה. מה שממציאים. אמרו לו, תשמע, פה לפני איזה 20 שנה, היה איזה ילד אחד, יהודי בחור, שעבד בבית של הפריץ, והבת של הפריץ מאוד רצתה אותו. והוא ידע שאם הוא יתחתן איתה, יהיה לו הרבה כסף. כי כשהפריץ הוא ימות, הוא יהיה פריץ אחריו. אז הוא אמר שהוא מוכן להתחתן איתה, והוא מתנצל ועזב את הכל. שאל אותם הרב, הוא כבר היה לבוש תלית, בגדי לבן, שאל אותם רב לייב סרס, תגידו לי, אותו היהודי הזה, המשומד, יש לו ממנה ילדים או לא? לא, אין לנו ממנה ילדים. אם אין לי ילדים עדיין, אז יותר קל לקרב אותו בתשובה. הוא נשוי? לא, היא מתה לא מזמן באיזה חולי. איפה הוא גר? שם הראו לו בסוף העירה, לא כדאי לך, אבל הוא מסוכן. הוא הלך, כולו לבוש לבן, עטוף לבני, מצנפת לבנה, בגדי לבן, מלאך השם צבאות, כבר ליל כיפור, בפתח. ישר הגיע לבית של הפריץ לארמון, לא שואל את השומרים, לא שואל כלום, רץ, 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 עד שהגיע לחדר שלו. עכשיו, הוא התבלבל, ראה פתאום אדם נכנס ברשות, רצה ישר לקחת אותו, תפסו את היהודי הזה, אבל הוא ראה את המלאך הזה, רב לייב סרס, ישר הוא נדהם, הוא לא יכול להגיד לו שום דבר, מילה, הוא לא יכול לפתוח את הפה. שתק. ואז התחיל הרב לומר לו, אמר לו רב לייב סרס, אמר לו, תשמע, תדע לך שאתה יהודי קדוש. אני השם שלי לייב סרס. אני תלמיד של הבעל שם טוב, והבעל שם טוב אמר, כתוב בפסוק, אנחנו אומרים את זה כל יום בתיקון לאה, תיקון חצות, במזמור של התשובה, מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, מה אנחנו אומרים שמה? הצילני מדמים אלוהים. פירש הבעל שם טוב, מה זה הצילני מדמים אלוהים? אמר הבעל שם טוב, מה זה דמים? כסף. אמר הבעל שם טוב, הצילני מדמים, תציל אותי שהכסף לא יהיה אלוקי שלי. היום כל אדם עובד, כסף. חינם נמכרתם בכסף ולא תיגאלו, אומר הנביא. כל היום כסף, מה אתה עושה? ועוד בניין ועוד בניין ועוד משטח ועוד... למי כל זה? בסוף אתה 4 על 4, תגיד לי על מי אתה, על מי אתה עובד? אדם עובד. אומר הבעל שם טוב, דמים נמכר, דמים אלוהים, הצילני מדמים אלוהים, שהדמים שהכסף לא יהיה אצלי כאלוהים. ואז מספר רב לייב סרס, מספר לאותו פריץ, אומר לו, תשמע, כשאימא שלי הייתה צעירה, בא אליה פעם איזה פריץ אחד ואמר לה, אני מבטיח לך כל הון שבעולם, העיקר תתחתני עם הבן שלי. הייתה אישה נאה. קידשה את השם יתברך, התחתנה עם איזה מלמד עני, עם איזה מישהו זקן, העיקר בשביל להינצל מציפורניו של אותו הגוי, מאותו הציפורניים של הפריץ. אבל אתה יצאת בשל כסף. בשביל עבודת אלילים, בשביל כסף, הצילני מדמים אלוהים.
מכרת את היהדות שלך בשביל, להתחתן עם הבת של הפריץ שיהיה לך אחוזות. דע לך, הלילה ליל כיפור, הלילה קל נדרה, שערי שמיים פתוחים, תחזור בתשובה. בוא תשלים, בוא תשלים עניין, תזכה להיות קודש להשם. אותו הפריץ, הוא אומר, שם שהוא מת כבר עשרות שנים, לא ראה בית הכנסת. לא, הוא בכלל מבינתו, הוא גוי גמור. כל הפנים שלו הלבינו. אמר, וואלה, הוא צודק היהודי הזה. אני הולך איתו. עזב את הכל, עזב את כל המחוזה, ערב, ליל כיפור, עזב את הכל. רץ לבית הכנסת, לקח תלית ובוכה בדמעות של איש. הצדיק הוציא את הספרי תורה, הוציא שני ספרי תורה, תפס ביד שלו, ואשרי מי שזוכר לתפוס ספר תורה בליל כיפור ומחבק את הספר תורה ומנשק אותו שבע נשיקות, זה תיקון עצום לפגם היסוד. כל מה שפגם נתקן לו בהיום כיפור. כל נדרה. אובי, אבל גם מי שלא זכה בספר תורה הראשון, גם ספר התורה השני יש לו מעלה. לא כמו הראשון, גם יש לו מעלה. בן איש חי כותב, וטוב שיש שלושה ספרי תורה. אם אין, אז ספר תורה אחד. פה כבר יש שניים, ועד כיפור בעזרת השם יהיה עוד אחד. ואם היה לנו אחד יותר גדול, אז יש טוב על פי סוד שיש שבעה ספרי תורה. כך כותב הבן איש חי בספר בן יהוידע, באיזה הוא מקומם. מביא שם, הזכרתי את זה פעם על מהמקומות אצלי. לכן, הוציא את הספר תורה, אחד הוציא לעצמו, נתן לעצמו, חיבק אותו. את הספר תורה השני הוא כיבד את הפריץ המומר. אמר לו, תיקח את הספר תורה. ואז המומר, ואז התחילו להגיד, על דעת המקום ברוך הוא, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אותו המומר שמע את המילים האלה, נגעו לו לתוך הלב. אמר, אני יהודי, אני עבריין, אבל אני יהודי, אני מרגלית. לקח את עצמו וכל הלילה בכה. כשהגיעו לעל חטא, על חטא שחטאנו לפניך באונס, על חטא שחטאנו לפניך ברצון, לפי סדר אלפא בטא, על חטא שחטאנו לפניך בגילוי דם, ישר בכה בדמעות שליש, ומהמכות שהוא נתן באגרופים שלו, כל בית הכנסת שמעה את האגרופים. ממש, ממש, עשה תשובה אמיתית. עד שהגיעה שעת הנעילה. כשהגיעה תפילת הנעילה, אותו המומר, פותחים הרי את שערי ההיכל, כתוב בזוהר פרשת פיקודי, שחצי שעה ביום, חצי שעה בשנה, נפתחים כל ארובות השמיים, כל ההיכלות, אין אחד סגור. זה החצי שעה האחרונה של יום הכיפורים. חצי שעה של הנעילה. ואז הלב היהודי מרגיש, כמו אותו שתי תל אביבים שבאו לבית הכנסת עם לחם, בנעילה. ואז ראו אותה, בא הגבאי, אמר להם, תגידו לי, לא מתאים, אתם דרום תל אביב, תגידו, אתם נורמלים? אתם רוצים לאכול, תאכלו בחוץ. אמרו לו, אנחנו יודעים שלא אוכלים עד ששומעים שופר. באנו לשמוע את השופר, ישר לאכול. איזה קדושה, איזה יהודים. מה זה עם ישראל? עם סגולה, עם סגולה, בנים אתם להשם אלוהיכם, כמו שקראנו פרשה קודמת, פרשת ראה. בקיצור, רבותיי, נחזור לסיפור, הגיעה בשעת הנעילה, וכולם צועקים, אין נורא עלילה, אין נורא עלילה, המציא לנו נעילה, בשעת הנעילה, חותמנו לחיים, חתימה טובה. מסתיים הכל, איך אנחנו מסיימים את תפילת נעילה? לא סוגרים את ההיכל, ואנחנו צועקים, אדוני, הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים, שבע פעמים צועקים. ואחרי זה קראתי בכל לב, אותו היהודי הזה, המומר, הפריץ, מכניס את הראש שלו בתוך הספר תורה, בתוך ההיכל, ובכל השם הוא האלוקים בוכה ושואג, שואג, שואג. עד שבפעם השביעית שצעקו, השם הוא האלוקים, יצאה נשמתו ונפטר. מתוך תשובה ביום הכיפורים בשעת הנעילה. והתקיים בו מאמר הגמרא בכתובות, מת במוצאי כיפור, סימן יפה. יצא כיפור, אמר השם הוא אלוקים, נעילה. מת ביום כיפור, סימן שמת מתוך תשובה. זה מה שאומר הרב. אומר הרב, אנוכי אנוכי מלאכתכם, מי את ותראי? יש לך עכשיו 40 יום להגיע ליום הזה הגדול, יום הכיפורים, להגיע מתוך תשובה. זה הזמן, עכשיו, בימים האלה,
חבר סיפר לי שהוא בא משתדל לבוא לילה לילה לסליחות. אז חבר שבא לסליחות, אמרתי לו, משתדל, תביא איתך עוד כמה חבר'ה. אמר לי, תראה, ישבנו עם, ישבתי אתמול עם כמה אנשים, וזה, אומר, אמרתי להם, בואו. אמרו לו, די, יש לנו עוד זמן, חכה עוד 3 שבועות, נבוא בערב ראש השנה, יש עוד 4 שבועות, נבוא ליום הכיפורים. לא, עכשיו, אל תחכה ערב כיפור. עכשיו, היום, היום, אם בקולו תשמעו, אתה חוזר בתשובה, פותח דף חדש, פתחת חיים חדשים. תראה מה זה כוח של התשובה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי מנחמכם. אבל עוד אומר המדרש, מה זה אנוכי ומנחמכם? אלא אמרו, כאומר הפסיקתא בסיני, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרתי לכם אנוכי פעם אחת. אבל לעתיד לבוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגיד לכם פעמיים אנוכי, למה? אומר רבי עמנואל חייריקי השם יקום דמו, בגלל שכשעם ישראל יצאו ממצרים וקיבלו את התורה, אז אותו הזמן היינו בחינה של צדיקים גמורים. למה? פסקה זו המתה, לא לנו שום זו המתה לחש, אין לנו שום שייכות לחטאים, כלום, כלום, כלום. היינו כמו קטן שנולד. יש לך יותר מזה, אבל זה צדיקים גמורים. צדיקים גמורים, פעם אחת אנוכי השם אלוהיך. אומרת הגמרא בברכות דף ל"ד עמוד ב', במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. דווקא אם אתה נפלת ונכשלת, אתה יותר גדול ממי שאף פעם לא נכשל. כי מי שלא נכשל בכלל אף פעם, אז הוא לא מכיר מה זה טעם של חטא, הוא לא יודע מה זה. הוא מתגבר בסדר, אבל הוא לא טעם מה זה. אבל מי שטעם, טעם עבירה. איך אמר מישהו, פעם הייתי באיזה שיעור, נתתי שם על שמירת שבת, אז מישהו אמר לי, כבוד הרב, אתה לא יודע מה זה לנסוע בכנרת עם סירה בשתיים הצהריים בשבת, ומאחורה יושבות, השם ישמור כמה השם יצילנו, אתה לא יכול להבין מה זה. אמרתי לו, וטוב שאני לא מבין. טוב שאני לא מבין. אבל הוא, אבל אותו אדם, ברוך השם, היום הוא בעל תשובה. אז הוא עדיין לא היה בעל תשובה, היום הוא כבר שומר שבת וקובע עיתים לתורה וכו'. אמרתי לו, במקום שבעלי תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים אל צדיקים, הם יכולים לעמוד מי שלא טעם מה זה. הוא בשבילו מבין, וואי, שבת, עונג שבת, פיצוחים, שבת, שירים, תענוג, שירה, איזה כיף השבת, חבל שנגמרת השבת. ואילו מי שלא טעם טעם של שבת, הוא אומר לך, אני לא מבין למה לשמור שבת. עד שיש לי יום אחד של חופש, בלי עבודה, אין לי אף אחד על הראש, תן לי קצת לעשות חיים, כיף. אם אתה שחושב לעשות כיף, אתה חוזר בתשובה, אתה יותר גדול מאותו הצדיק. כי במקום שמעלה תשובה עומדים בצדיקים גמורים יכולים לעמוד. אומרת הגמרא במסכת שבת דף נ"ו, היינו נתן צוציתא, היינו נור עוקבא, שרבי עקיבא ראה נתן צוציתא אחרי שהוא ניזה, אחרי שהוא ניצל מאשת איש. אחרי שהוא ניצל ממנה, מה הוא עשה? המשיך את היום שלו רגיל, אבל רבי עקיבא הוא נסע על הסוס, מרוקבה, נתן צוציתא נסע רחב על הסוס, ופתאום נזרק אור בכל בית המדרש. אז רבי עקיבא אמר, תראו, תראו מי זה. אמרו לו, הרב, זה אותו נתן שהוא השם ישמו, רואה פרוצות, רואה נשים, השם ישמו. תקראו לו, קראו לו, הרב רוצה אותך. נכנס, אמר לו, איזה מצווה עשית? לא משום דבר. איזה מצווה? אמר לו, אני חתיאר, מסכן, אני משהו מהשוק, עובד. אמר לו, תגיד לי איזה מצווה עשית. אמר לו, התגברתי על אשת איש. אמר לו, רבי עקיבא, יש עליך עמוד של אש. מהראש שלך עד השמיים, אני ראיתי. כך אומר אנשים, ככה גמרא מביאה במסכת שבת. לכן נתן צוציתא קראו לו. צוציתא זה מלשון אש, אבוקה, יש עליך אור. יש עליך, אומרים במרוקאית, היבה! אתה יודע מה זה היבה? הילה, יש עליך הילה, יש עליך אור! היום רואים את זה במיקרוסקופ, למי שמניח תפילין, יש עליו היבה. מי שלא, זה אותו דבר. מי שהוא שומר על עצמו בקדושה, לא רואה בשדות זרים, יש עליו אור על הפנים. מי שלא, יש עליו חושך. לא כל אחד יכול לראות, אבל יש צדיקים שכן. מישהו דבוק בתורה, הוא יכול לראות דברים. למה הוא יכול לראות? כי הוא דבוק באור התורה, אומר המדרש, לכן בסיני כמה קיבלנו אנוכי אחד.
למה? היינו צדיקים גמורים. אבל לעתיד לבוא, מה אנחנו זוכים להיות? בעלי תשובה. או בדור שכולו חייב, או בדור שכולו זכאי. מה אנחנו רוצים להיות? בדור שכולו זכאי, הכוונה מתוך תשובה, שכולנו חזרנו בתשובה וככה מקבלים את הגאולה. אומר הרב לכן, ותראי מאנוש מהחוטא אשר ימות, ומבין אדם הבלתי חוטא, שאין ראוי להזכיר עליו מיטה, שמכל מקום הוא מת ונקבר בארץ כעשב השדה, וזהו חצי יינתן, ומפני זה נתפחדת ושם בתשובה. ואומר הרב, לכן לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מכפיל את הכתובה של עם ישראל. אנוכי, אומרת הגמרא בשבת קובי, ענה נפשה כתבי יבית, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכניס את עצמי באותיות התורה, אתם מקבלים כפל כפניים. לכן פעמיים אנוכי. כשאתה בעל תשובה, אתה זוכה פי שתיים. אם אתה צדיק, אתה זוכה לאנוכי אחד. אתה בעל תשובה, פי שתיים מכולה. באמר הנחידה עליו השלום בספר שלו נחל סורק, ואומר פירוש מתוק מדבש ונופת סופים. אומר מה זה אנוכי, אנוכי ומנחמכם. אומר הרי יש לנו דין, האם בתלת אבי חזקה או בתרי אבי חזקה. לפי רבי יהודה הנשיא, רבי סובר, בתרי אבי חזקה. אם אדם החזיק בקרקע שנה אחת, אף אחד לא אמר לו כלום. שנה שנייה, אף אחד לא אמר לו כלום. אחרי שנתיים, זה חזקה שזה שלך. אף אחד לא יכול להוציא אותך משם. בתרי אבי חזקה. אומר הרב, בא הנביא ואומר, איך אנחנו נאמין בבניין בית השלישי אחרי שפעמיים כבר נחרב בית המקדש? בית ראשון, חרב. בית שני, חרב. אם כן, בתרי אבי חזקה, אם בשתיים אבי חזקה, אז מאיפה אנחנו יודעים שיהיה לנו גאולה? בא הנביא ואומר לנו, אנוכי אנוכי ומנחמכם. כנגד זה שאתם אמרתם בתרי אבי חזקה בחורבן הבית, כנגד זה אני אנחם אתכם פעמיים, חטא חטאה וכפליים. אנוכי אנוכי ומנחמכם. ומה ההבדל בין בית המקדש הראשון והשני לבין בית השלישי? כי בית הראשון, מה שאני אומר, הזר הקדוש, זה היה על ידי בני אדם. וכיוון שזה היה על ידי בני אדם, לכן הבית נחרב. אבל העתיד לבוא בית השלישי, שהוא הבית האמיתי, הוא יהיה על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו, עתיד הקדוש ברוך הוא להוריד לנו מאש. בית השלישי עתיד לרדת לנו מאש מלמעלה. ולכן, אומר הנביא, אנוכי דייקה, דווקא אנוכי הקדוש ברוך הוא מנחמכם. וכיוון שהקדוש ברוך הוא בונה את בית המקדש, זה נחמה אמיתית שאין אחריה עוד גלות. עוד אומר הרב, מה זה אנוכי אנוכי? אומר מרן החידה בספרו חומת תנ"ך. יש לנו שלושה דברים פה שהנביא רומז לאדם, שאם אנחנו שומרים אותם, אפילו אחד מהם כבר מקרבים את הגאולה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא חייב לגאול את עם ישראל הרי. או כשאנחנו יושבים ועוסקים בתורה, זה אנוכי הראשון, אנוכי השם אלוהיך. או בשביל השכינה, כי השכינה בגלות. אז הקדוש ברוך הוא, אם לא, איך אנחנו אומרים בסליחות? עשה למענך, אם לא למעננו. עשה למענך והושיענו, אם לא בשבילנו, תעשה למענך. עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען שכינת עוזך, בשבילך, לא בשבילנו. אנחנו לא בשבילך, עשה למען שכינת עוזך. כמובן שגם זה בשבילנו, כי עצם זה שאנחנו בגלות, אז זה צער לקדוש ברוך הוא. כי כשהבן בגלות, האבא בגלות, אז אם אנחנו בגלות, הקדוש ברוך הוא בגלות, אז אנחנו מבקשים שכינת עוזך, זה אנחנו בעצמנו נמצאים, אז אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא תושיע אותנו. ודבר שלישי, זה בשביל שמו יתברך והכיסא שלו שהוא רמוז ברור. אנוכי בשביל התורה, אנוכי בשביל השכינה, הוא בשביל שמו ובשביל כיסאו. עוד פירוש אומר אותו הגאון רבי יעקב פרדו עליו השלום, ובזה אנחנו נבין למה הגאולה שלנו בעוונות עדיין מתארכת. אומר רבי יעקב פרדו, הוא חתנו של מעל החידה, בספרו מסכנות יעקב על ישעיהו. אומר, על פי מה שהגמרא דורשת במסכת סנהדרין דף צדיק ח' עמוד א', על הפסוק בישעיהו סוף פרק סמך. אומר הפסוק, הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום, אני אדוני בעיתה אחישנה. שואלת הגמרא במסכת סנהדרין שמה, אמר רבי אלכסנדרי, רבי שועה בן לוי רם, הכתיב בעיתה, הוא כתיב אחישנה. מה פירוש בעיתה? פירושו בזמנה. אומר הנביא, עתיד הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני עתיד לגאול אתכם בזמן. יש זמן מדויק.
לפי השעון, זה מה אני עושה. כן, יש זמן שבו קבעתי 6,000 שנה שהעולם קיים, יש זמן מתוך ה-6,000 שנה, ב-2,000 שנה משיח, שבו עתיד אני לגאול אתכם. ואילו מה, מילה אחרי זה מה כתוב? אחישנה. מה זה אחישנה? הכוונה שעם ישראל יש לו סיכוי לזכות לגאולה קודם הזמן, קודם הזמן הקצוב. אז תחליט, הגאולה באה בזמן שקצוב לה, או קודם הזמן שקצוב לה? עונה הגמרא, זכרו אחישנה, לא זכרו בעיתם. אם עם ישראל עושים תשובה מתוך אהב החיים, אני יודע, אתה מקים בגמרות. אם עם ישראל עושים תשובה ויש להם זכויות, אז אחישנה. אם חס ושלום הם בלי זכויות, הגאולה תבוא, אבל בעיתה. אומר רבי יעקב פרדו עליו השלום, מה ההבדל בין זכו לבין אחישנה? עכשיו, מה גורם לזכו? אומר המהרש"א תשובה. כשאנחנו חוזרים בתשובה מתוך רצון, לא מתוך כפייה, מתוך אהבה, מתוך רצון, אני מבין שלמה באתי לעולם. באתי לעולם בשביל לעשות את רצון השם. באתי לעולם בשביל להיות יהודי כשר. מה יעבור עליי עוד חיים, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה? די, בוא נעשה פסיק, נעשה פסק, ונתחיל לבוא לחזק ולחזור בתשובה. אומר רבי יעקב פרדו עליו השלום, זה ההבדל בין ביתה לבין אחישנה. אם אנחנו רוצים גאולה ביתה, זה לא כדאי. למה? כי בשביל גאולה ביתה ייתכן ויהיו הרבה חבלי משיח, גוג ומגוג, צער, איסורים, מחבלים, אסונות, רעידות אדמה, שייטת, לא יודע מה, בלגן, בית החייל קורס, לא יודע מה, כל המדינה משתוללת, מה קרה? אדוני, זה נקרא בחינה של ביתה. אם הגאולה, אומר רבי יעקב פרדו, הוא מעריך בזה עשרות פעמים בספר שלו ביסוד הזה. אם עם ישראל חוזרים בתשובה, אז הם זוכים לגאולה של אחישנה. הם נגאלים בגאולה ברחמים גדולים הקבצך ובחסד עולם ריחמתיך. זוכים לגאולה עם חיבוק מהקדוש ברוך הוא. זוכים שאין לו מלך פרסי ולא מלך מארצות הברית, כלום. זוכים למלכותו יתברך עלינו, זוכים לעיני ירום וניסה וגבה מאוד, זוכים לנבואות והנחמות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו את משיח צדקנו בנחת. זה בחינה של אחישנה, אבל אם לאו אז בעיתה. זאת אומרת, אומר הרב, יש הבדל עצום. אם אנחנו חוזרים בתשובה, אז אנחנו, זה הבחינה של זכו, אז זוכים לאחישנה, מוותרים על כל חבלי משיח. אם לאו, חס ושלום הייתה, אז משיח בן יוסף. והגמרא דורשת במסכת סוכה נ"ב עמוד א' ויהיה ביום ההוא מספדת דרימון בתברימון. אומרת הגמרא, מה זה היום המספד, אותו היום, זה פסוק בזכריה, מה זה אותו היום שיגדל המספד? איזה מספד? זה על מה שארמינוס הרשע עתיד חס ושלום להרוג את משיח בן יוסף. כתוב בתשובות הגאונים, מובא באוצר הגאונים על מסכת סוכה נ"ב עמוד א' שם. מובא משם איגרת רב האי גאון שארבעים יום משיח בן יוסף יהיה מוטל חוץ מכבודכם כפגר במדבר יהודה, ואף אחד לא ייגע בו, לא עורב ולא נמר ולא דוק, כלום, לא זבובים, שום דבר. אחרי 40 יום עם ישראל יצעק לקדוש ברוך הוא שרוצים משיח, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח בן דוד. כשיבוא משיח בן דוד, הוא ייקח את האותיות עוד כף, עוד דלת, עוד תו, שזה אותיות כדת. כדת מה לעשות? לוקח אותיות כדת ורושם את זה על המצח של משיח בן יוסף. מאיר אותו, מקים אותו לתחיית המתים, וככה מתחיל הגאולה. זה הסדר. זה הסדר. אם אנחנו רוצים את הגאולה, הגאולה ברחמים, תלוי אם אנחנו עושים תשובה. אם אנחנו רוצים לוותר על ההריגה של משיח בן יוסף, לוותר על כל חבלי משיח, לוותר על הצרות, לוותר על האיסורים, תלוי אם אנחנו עושים תשובה. אומר הרב, בזה אני מסיים. אומר הרב, לכן הגאולה היא על ידי שאנחנו מתעוררים בתשובה, 50 שערי בינה, מתעוררים מתוך תשובה, זה נקרא חירות דקולה, זה אומר הנביא, אנוכי, אנוכי ומנחמכם. אנוכי שאני מעורר את הגאולה למעני ולמען קדושת שמי,
וזה לכשתהיה ביתה, או אם אולי תהיה באחישנה, אז אנוכי מנחמכם, כי הנחמה תבוא בשביל קדושת שמי, והוא הגורם שישוב בתשובה. ועל זה אומר הנביא, הלא מעט. מה זה הלא מעט? הלא מעט, הכוונה אותה התעוררות של 50 שערי בינה, מי גימטריה 50? אז הרשות בידיך, הרשות ביד עם ישראל לעורר בתשובה, לחזור בתשובה. ואם אדם חכם יפה שעה אחת קודם, נו, אז אתה מוותר על כל המהומות, על כל הצרות, כמו שהגמרא שם מביאה, אם היה זמן הייתי ממשיך את הגמרא שם, השבוע שבן דוד בא, מה קורה שנה ראשונה, מה קורה שנה שנייה, עד כדי שהגמרא אומרת, עד שלא מוצאים פרוטה בין הכיס, אין. אדם רוצה לקנות משהו, אין. יבקשו דג לחולה, אין, כלום, שום דבר. למה? בגלל שזה בחינה של ואיתה. אבל אם זוכים לאחישנה, אז זוכים לגאולה בנחת, זוכים לגאולה בשמחה. ועל זה אומר הנביא בסוף ההפטרה. אומר הנביא בסוף ההפטרה, כי לא בחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני ומאספכם אלוהי ישראל. אם הקדוש ברוך הוא הולך לפני עם ישראל, אז חיפזון? כי לא בחיפזון תצאו? איך עם ישראל צריכים לצאת? ויסע אתכם על כנפי נשרים. מה אומר הנביא? כי לא בחיפזון תצאו. אלא, כי כשהקדוש ברוך הוא רוצה לבוא ולנחם אותנו, אז הוא מנחם אותנו בנחת. כנגד זה שעם ישראל סבל בגלות כל כך הרבה שנים, גלות אדום, אומר הזוהר בתיקוני זוהר, אל תקרי אדם, בקום עלינו אדם, אל תקרי אדם, אלא אדום. כנגד זה שאדום באה וקיבלה, באה ועשתה את כל הצרות לעם ישראל, כנגד זה הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו בנחת. אז זה אמר, הנבואה להרים רגלי מבשר, משמיע שלום, אומר לציון מלאך אלוהייך, זה הפטרת השבוע. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו, חכו, חכו, איזה נחמות הגיעה לכם. כנגד כל הסבל, כנגד כל הצער והאיסורים, בא הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו בגפליים. אבל מה הכל תלוי? אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם מעט לתירי. ומה הכל תלוי? במי? במילה, בתשובה. ואם העילה, כשאנחנו חוזרים בתשובה, אז זוכים בעצם להחישנה. שנזכה כולנו בעזרת השם. לתשובה מאהבה, לתשובה ברחמים, ובזכות זה נזכה בעזרת השם. לגאולה, ברחמים, בהחישנה, במהרה, בימינו, אמן ואמן. רבי יוחנן.